אוקיי. מה שעה? פשוט יש דדליין. צריכה להבין. בסדר. תראו, תראו. אחרי כל הרספקט הזה. מה נדבר רגע על מה הכי כיף? מה הכי כיף לנו? אני, לי, הכי כיף? פשוט לרקוד. לפעמים כזה. להזיז את הגוף מאוד. השיר הבא שכתבתי הוא בקטע הזה של... רציתי כזה, להרגיש את המוזיקה בזוז, יהיה אה. הגוף שלי זז איך שבא לו, הוא היה לי כל כך כיף, נתתי לעצמי להשתחרר עם המוזיקה, הוא כל כך כיף, המותניים מצד לצד, הוא קלט אותי, הוא כל כך כיף. אם לא קלט נכון, אני הייתי בזון. הריקוד הזה הוא לא בשבילך, אני ממש לא צריכה אף אחד כדי להעיף אותה. כל כך כיף. כל מה שצריך זה פשוט... שימו לב, אתם יכולים לתת לי אצבע צרדה? מי יודע מה זה אצבע צרדה? בגן יודעים. הם לא יודעים לעשות, הם יודעים אבל מה זה? אוקיי, אוקיי. זה מתחיל מלעצום עיניים, יורד אל הכתפיים והגלים. עכשיו זה בא מותניים, זוז עם הגוף, איך בא לי עוד גוף. הוא היה לי כל כך כיף, גוף של יפה שבא לו, הוא היה לי כל כך כיף, נתתי לעצמי להשתחרר עם המוזיקה, הוא היה לי כל כך כיף, המותניים מצד לצד, כל כך כיף, הוא לא קלט נכון, אני הייתי בסוף. הוא היה לי כל כך כיף,
נעשה את ה... ובואו נעלה כל כך כיף.